מושב עזריה, משפחה יקרה, כל הדברי תורה יהיו לעילוי נשמת גיא בן מדלן, שתהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. שבעזרת השם נשמע בשורות טובות, ישועות ונחמות, אמן ואמן. קהל קדוש, זו דרשה שאני דורש אותה בכל סוכת אבלים, כמעט שאני נמצא בה, במיוחד במקומות שלא הייתי בהן, ובמיוחד במקום הזה, במושב כאן, מול המשפחה, מול החברים, מול אהוב ליבי, היקר, ידידי, היקר, דניאל, דוידוב, שהוא יקר לליבי ואהוב שלי מאוד. אני רוצה להגיד לכם משהו שדווקא בסוכת אבלים הזו, היא יותר ויותר אמיתית, נכונה, מכוונת, יותר מכל סוכת אחרים אחרת. למה? כי פה יש סיטואציה של משפחה, הורים שקברו ילדים. והדבר הכי הכי קשה בעולם זה הורים קוברים ילדים. ולצערי זה נהיה טרנדי בדור שלנו, סוכות אבלים מלאות באבא ואמא יושבים שבעה על ילדים. הדור הזה שעליו כבר נאמרו כל הסימנים. אבל אחד מהסימנים המובהקים ביותר שנמצאים בדור שלנו ביותר, זה הסימן של עולם לא כמנהגו נוהג ודור תהפוכות המה, והפך הטבע יתקיים. זאת אומרת, מה שאמור להיות לפי הטבע, אנחנו לא מקיימים. אנחנו עושים הכל הפך הטבע, הפך הבריאה, ולכן מקבלים גם גזרות שלא קשורות לטבע ולאופן הבריאה, אלא הפוך ממה שאמור להיות. אני אתן לכם דוגמה אחת, דוגמה פשוטה של החיים, כדי שיהיה פה, שיהיה הבנה. בטבע אמור להיות גבר ואישה נשואים, נכון? אי אפשר לקדש גבר וגבר או אישה ואישה. אבל היום, שהפכנו את הטבעים, אנחנו רואים נישואים של גבר עם גבר ואישה ואישה. זאת אומרת, הפכנו את הטבע. דור תהפוכות המה. רגע. באמת, במוסר, צעיר אמור לשתוק למבוגר, או לסתום את הפה ולא לענות לו, בטח לא להחזיר לו, כי זה כבוד של מבוגרים, זה דרך הטבע, והדרת פני זקן, גם מי שלא היה מקיים תורה פעם, ידע, מבוגר זה קו אדום, לא עונים לו, לא מתחצפים, לא מקללים, בטח לא מחזירים סתירה אם קיבלנו, נכון? היום זה לא הטבע. היום הטבע זה אם מבוגר אומר מילה לא במקום, הצעיר דוקר, הורג, דורס, או יוצא מהרכב ומקפקף אותו בכפות, עד שגומר לו את הבריאות. זה לא הטבע, הפכנו את הטבע. ככה אומרת התורה, דור תהפוכות, אמה. אמה הפכו את התוואים שלי. כל דבר ודבר. דניאל, שניקח בדור שלנו האגום הזה, ואני אומר את זה כבר עם ועדה, לא כי אני רוצה לקנטר או לרדת על מישהו, אלא אני רואה ופוגש יום יום אנשים, שלצערי צער גדול, עושים הפך הטבע של הבריאה. הפך הטבע של הבריאה אמור להיות בטבע של הבריאה, שבשביל הילד, האבא זה דבר מקודש. אמא זה קודש קודשים. והיום אתה רואה שההורים הכי סובלים מהילדים. כי אצל הילדים כולם ראשונים. אבא ואמא האחרונים. זאת אומרת, שוב, אנחנו בידיים שלנו שינינו את הטבע. לצורך העניין, אבא ואמא אמורים לבוא את הילד לחופה? כן. אמורים לשמוח בשמחה של החתונה שלו? כן. ואתמול הייתי בחופה, שכולם הגיעו רק לא האבא. כי האבא החליט שהקלה או הצורת חתונה או הדרך שבה מתלבש הבן שלו היא לא נכונה כי הוא רב גדול. אז הוא החליט להניש את הילד והוא לא בא לחופה. אני לא מאחל לאף אחד פה להיות בחופה בלי אבא שאבא חי. בלב אמרתי אם אבא שלו היה לא חי, אם אבא שלו היה מת והוא היה יתום, היה לו יותר קל לקבל את זה שאבא לא כאן, כי אבא בטוח היה רוצה להיות כאן. אבל שאבא כאן, חי, ולא מגיע לכאן, זה היום הכי עצוב בחיים, גם אם הוא יום הכי שמח. הייתי הראשון שנשק אותו וחיבק אותו אחרי ששבר את הכוס. והקדוש ברוך הוא יעיד עליי, שהוא לא חייך. הוא בכה דמעות. דמעות כי כולם היו שם, אבל האבא לא עמד שם. למה? ילד כזה טוב, פשוט אבא כנראה צדיק מדי. והילד לא כזה צדיק בעיניו, אז הוא החליט להעניש אותו ולא לבוא לחתונה שלו. איפה הטבע? הפכנו את הטבע.
הטבע אמור היה להיות שאנחנו מעריכים אנשים כי הם בני אדם טובים. אם אתה בעל חסד, אני אמור לכבד אותך על החסדים שאתה עושה. היום מה אנחנו עושים? אנחנו מכבדים בגדים. אם יש לך לקוסט או פולשארק, או יש לך הוגו ואתה מדומיין שאתה בוס, יכבדו אותך. אם באת לפגישה עם מרצדס, יסגרו איתך. אם באת ברגל או באוטובוס, יזלזלו בך. למה? כי היום הפך הטבע. פעם היו מעריכים אנשים טובים. היום מעריכים את המותגים, מה הם נועדים, מה הם לובשים, ואיך הם מדברים. לא את זה שהם אנשים טובים. ולכן יש לי על זה, על זו הדרך, יש לי עוד מעל 1,000 דוגמאות, אבל בטח שלא אוכל בסוכת האבלים המצערת שכאן, לתת את הדוגמאות האלה, ועל כן הדרך וכו' וכו' וכו'. איך אמר לי אתמול אדם בן 62, שאני מאוד אוהב אותו, אופיר גמליאל, אמר לי, הייתי בצפון, הוא אמר לי, הגענו לדור, כך הוא אמר לי, אדם חילוני, כזה איש מתוק, אני מאוד אוהב אותו. איך הוא אמר לי? הגענו למצב של דור שאנחנו משרתים את הרכב, ולא הרכב משרת אותנו. אדם לוקח משכון ולוקח הלוואות, וכל שנה משתעבד לרכב חדש ותוספות, ומשלם כסף וכספים שאין לו, והוא נהיה משועבד ומשרת את הרכב הדומם בחנייה, במקום שהרכב ישרת אותו. נהיינו משרתים את הרכב. זאת אומרת, בכל דוגמה ודוגמה, אם ניקח גם את ההתנהגות של היום, גבר לאישה או אישה לגבר, פעם גבר היה גבר, אישה הייתה אישה, היום הגבר נהיה אישה, והאישה נהייתה אחלה גבר. זאת אומרת, לא משנה איך נסתכל על זה, לא משנה איך נדבר על זה, לא משנה, קהל קדוש ויקר שלי, אהוב שלי, לא משנה כמה דוגמאות אתן, אנחנו הפכנו את הטבע. אם פעם בחורה הייתה מתחתנת, ואז מכירה את בעלה לעומק, ואז גם עושה את המעשה של להביא ילדים, היום הטבע השתנה. קודם כל היא בהיריון, אחרי זה היא שואלת מה קוראים לו, אחרי זה בוא נראה אם מתאים להתחתן. הפכנו את הטבע. ועל זה אומרת הגמרא, יבוא דור אח שלי היקר, שיהיה דור תהפוכות תמה. הדור הזה יהיה הפוך מדורות קודמים. הדור הזה יהפוך את היוצרות, יהפוך את הטבע של הבריאה של אלוקים. כל מה שחונכנו אלפי שנים לעשות, בדור שבא בו משיח, יהיו הרבה צרות. הורים יקברו ילדים, לא ילדים קוברים הורים. למה? כי החלפנו ושינינו בתוואים. קהל קדוש, גם כאן רואים שינוי הטבע. אבא ואמא, משפחה שלמה יושבת שבעה על בחור צעיר. שינוי הטבע הממשי. ואני רוצה להגיד לכם דווקא כאן, דווקא במקום הזה, קהל קדוש ויקר, אם יש לכם אבא ואמא חיים, אם יש לכם אבא ואמא שפה חיים וקיימים, אם יש לכם אבא ואמא שחיו למענכם, נתנו את החיים שלהם בשבילכם, שאף פעם לא ויתרו עליכם, אולי פה אפשר ללמוד ולהבין שלא נוותר לעולם עליהם. כי אתם יודעים, הסוכת האבלים הזו לא דומה לשום סוכת אבלים אחרת. כי בסוכות אבלים אין הבדלים, חוץ מאחד קטן. בכל סוכות האבלים, האבלים יושבים על הקרקע, כמו האח שיושב כאן צמוד לקרקע, והחולצה שלו קרועה, והמנחמים באים ויושבים על כיסא רגיל כדרך כל הארץ. ומי שידבר פה, אם אי פעם ידבר פה או מדבר פה כרגע כמוני, ודאי לי שזה יהיה איזה מישהו שהוא בן תורה או אומר דברי תורה, בטח לא דברי כפירה. בסוף של כל אחד שהוא מדבר, אנחנו קוראים, מבקשים להגיד, אנחנו מכינים את האבלים להגיד קדיש, אז אומרים רבי חנניה בן הקשיא, ואז קמים האבלים וקוראים את הקדיש, התגדל והתקדש מרבה. תאמינו לי, בשום מקום, בשום סוכת אבל, לא נוהגים מנהגים אחרים. הכל בכל מקום אותם מנהגים. אבלים על הרצפה, חולצה קרועה, מנחמים על כיסא רגיל,
דרשן או בן תורה מדבר דברי תורה, בטח לא כפירה. סוף הדרשה רבי חנניה בן הקשיא, קמים האבלים, התגדל והתקדש שמי רבה, אנחנו יוצאים מן השמיים, תנוחמו. אומר המדרש, ולא מציתי הבדל בין סוכות האבלים אשר הייתי בהם לפני 70 שנה. היה ילד שבגיל 12 נכנס לסוכת אבלים, זו אחר זו נכנס אליה. והוא אומר, לא היה הבדל. אבל הבדל אחד קטן, דניאל, הוא מצא שם. והוא מספר במדרש מה היה הבדל. קטן, מה היה? הוא אומר, סוכת אבלים ראשונה שהייתי בה, שם הבן ישב שבעה על אבא שלו. יום ראשון הוא בכה, בשני פחות, בשלישי הפסיק. ברביעי צחוקים, בחמישי דחקות, בשישי חיכה לקום בשביעי. בשביעי שהוא קם הנחת רווחה, חזר לנוחות שלו, רק מה מגרד, חיכה לשלושים, לגזום, לגזוז, להסתפר, להתגלח, לגעץ, לחבס. ואז בשלושים, בכלל חזר לחיים, חזר להיראות, חתיך, הורס, בן פורת, יוסף. ואז הוא חי, נכון, אין הורים. נפטרו, קברנו לפני 30 ימים. אבל, חוזרים לחיים. לא בפרסיה, לא נעים מה יגידו אנשים, חברים, משפחה, לא אוכל. אבל בשנה, בהזכרה, בסיום השנה, חזרו הילדים לבלות לאחר מכן, וניצלו את כל הימים שפספסו באותה שנה. ההורים נשכחו, ההזכרות התקטנו, המניינים נגמרו, וההורים נשתכחו. זו הייתה סוכת אבלים אחת שהיה בה אותו רבי שהיה בן 12. אבל הוא היה בשתי סוכות אבלים שהיה בן 12. הוא היה זו אחר זו הלך. והוא אומר, בראשונה ובשנייה שהייתי באותו יום שהייתי ילד, לא היה הבדל. אבל בשנייה היה הבדל אחד קטן מהראשונה. אחד קטן. הוא אומר, ההבדל הקטן הזה לימד אותי שזה הבדל גדול. הוא אומר, בסוכת האבלים השנייה, כל מה שהוא ראה בראשונה, היה בול אחד על אחד. אבלים על הרצפה, חולצה קרועה, מנחמים על כיסא, דרשן דיבר תורה, סוף הדרשה רבי חנניה בן הקשיא, התגדל והתקדש מרבה, אבלים קרו. אומר, אבל שם, זה היה אבא שישב שבעה על הבן שלו. הוא אומר, ושם הדמעות לא היו ביום הראשון ושני, פחות שלישי הפסיקו. שם אבא בכה בראשון, בשני, בשלישי, ביום הרביעי, בשבעה, בשלושים, בשנה, בשנתיים, בעשר, בעשרים. הוא אומר, וזה אתה חוזר אני מבית העלמין. אומר, מעיד אני בחיי שעברו 70 שנה, ואני מעיד עליכם עדות נאמנה, שאחרי 70 שנה הגעתי למסקנה אחת. שלא פסקה דימתו של האבא אשר קבר בנו לפני 70 שנה. אני מעיד, הוא אומר. ומפה הגמרא, המדרש לומד, אהבה שהורים אוהבים את הילדים, ילדים לא אוהבים גרם מזה את ההורים. אבא מוכן למות למען הבן שלו. ילד לא מוכן לחיות, לתת דקה מהזמן שלו למען ההורים שלו. היום לצערי יש הורים שמתקשרים לילדים ומסננים אותם. לילדים אין זמן להורים שלהם, דניאל. זה אותם הורים שנתנו לילדים חיים. השקיעו בהם את החיים. מסרו נפש עליהם. יצאו בבוקר לעבוד למענם. הקיזו דם והזיעו למענם. ואותם הורים, אחרי שנתנו את החיים לילדים, פשוט מקבלים יחס של כפוי טובה מהילד שלו. אני רוצה להגיד לכם משהו, קבל עם ועדה כאן, שלא נהיה כפויי טובה אליהם. אני רוצה להגיד לכם משהו, משפחה יקרה, תמיד תזכרו את זה. יש זוג אחד בעולם שלא מלשין עליך, ולא יצעד מדינה עליך, ולא יפיל אותך בפח, זה אבא ואמא. אנשים ימחרו אותך, אנשים יבגדו בך, אבל יש זוג שלא זורק ולא בוגד, זה אבא ואמא. שלא נזרוק אותם, דניאל. שלא נעיף אותם. שלא נעשה סעודה בבית ולא נזמין אותם. כי אנחנו מזמינים את כולם ולא אותם. את מי מזמינים? את אלה שבסוף בוגדים, לחלכים, הולכים, ועושים אחרי הגב שלך שם רע לך. צוחקים עליך ומלחלכים עליך,
וגם כפויי טובה לך. איזה זוג לא הזמנו? את הזוג שהאכיל אותנו 120 שנה. את הזוג הזה שלא ישן בלילה כדי שיהיה לנו אוכל בלילה, מתוך שינה קם בשבילנו. הזוג הזה שהלך לעבוד בשביל לתת לנו מחיה ומזון. אותם אנחנו לא מאכילים. להם אנחנו לא עונים. אליהם אנחנו לא הולכים. בהם אנחנו ראשונים מזלזלים והרבה פעמים שוכחים. מהזוג שלא שכח אותנו. כמה כפויי טובה אנחנו. כמה כפיות טובה יש לנו. תאמינו לי. אני בא לסוכות אבלים של ילדים קברו הורים. אם אני באתי בסעודה, כבר הילדים עם חיוכים. אבל אם אני בא לשנתיים של הילד שהיא קברה ואני בא לדרשה, האמא עדיין בוכה כאילו אתמול הוא נקבר ועכשיו נלקח לה. אז איך אפשר לזלזל בזוג הזה שחי למעננו ולא חי בלעדינו? איך אפשר להיות כפוי טובה למי שמוכן למות למעננו ומוכן למות גם במקומנו? איך אפשר להיות כפוי טובה אליהם? איך אפשר לשכוח אותם? איך אפשר להחזיר להם רע על טוב שהם עשו לנו? אתם רואים פה, אני לא יודע איפה הם ומי הם, אבל יש פה הורים לבחור צעיר. ההורים האלה, אני לא יודע איך החיים ימשיכו להם. אם בכלל. האחים ימשיכו, המשפחה, החברים ימשיכו. זוג לא ממשיך אחריך. זה אבא ואמא שלך. תאמין לי, דניאל, מהחיים. אישה תמשיך אחרי גבר שנפטר, או נפצע, או נהיה נכה. היא תמשיך. בכל גיל היא תרצה לא להיות לבד. גבר, אחרי אשתו נפטרה, לא נגמר השבעה והוא ימשיך. אבל יש זוג שלא ימשיך אף פעם. זה אבא ואמא. זה זוג שלא נוטש, לא עוזב. ולא חי אם אתה לא חי, אם אתה מת הוא מת. למרות שהוא עדיין חי, הוא חי מת. אני לא מבקש ממכם הרבה בדרשה הזו. אני לא מבקש יותר מדי, אני גם לא מבקש משהו קשה. אני גם לא מבקש גם משהו שאי אפשר או לא רצוי או לא שווה. אני מבקש משהו שהשם יתחנן אליו. אל תהיו כפויי טובה. כבדו את מי שכיבד אתכם. תאכילו את מי שהאכיל אתכם. תכסו את מי שכיסה אתכם. תלבישו את מי שלביש אתכם. כי אין הבדל בין מבוגר, תינוק, זקן. אין הבדל ביניהם. מה התינוק והילד צריך? גם המבוגר והזקן צריך. היית צריך שיחליפו לך טיטולים? גם הם צריכים. היית צריך שידברו איתך קצת וישחקו איתך ויתייחסו אליך? גם הם צריכים. היית צריך שיקלחו אותך? ויאכילו אותך, גם הם צריכים. היית צריך שיעזרו לך ויקחו אותך לרופא וירימו אותך שאתה נופל, גם הם צריכים. הם היו שם בשבילנו. שנהיה בשבילהם שם בחיים. עזבו את השכר הכי גדול שזה כיבוד הורים. שלא נצא כפוי טובה למי שנתן לנו חיים. כי תאמינו לי, אחרי שלא נהיה כאן, ואחרי שגיא כבר הלך מכאן, תזכרו את מה שאמרתי, התורה אמרה. כולם ממשיכים. לכולם זה עובר, וכולם אחרי שיוצאים מהדלת הזו, שלא יהיו שקרנים. גם אם כואב וקצת בכינו, אנחנו חוזרים לחיים, ולחייך בחיים, וממשיכים בחיים. יש זוג שלא ממשיך, שלא חוזר לחייך. זה אבא ואמא. זה אבא ואמא. זה הזוג הזה שאם יום אחד הם לא יהיו כאן ויהיה לנו קושי וחוסר, יפגעו בנו, יבגדו בנו, ייקחו לנו ונשאר ערומים, ריקים. אולי אז נבין שהיו רק זוג אחד בחיים שהיה שם כשאין לך כלום. כי כשיש לך כולם איתך, כשאין לך כבר אף אחד לא נמצא סביבך מלבד אבא ואמא. הם תמיד נשארים שם. גם אם אתה יוצא נכה על כיסא גלגלים, זומבי, אלום קרב מעזה. אף אחד לא תגיד אני צעירה ואני רוצה להמשיך את החיים כי הוא לא מתפקד. תהיה שם אחת שתסחוב אותך ותיקח אותך לרופא ותסיע אותך וסליחה על הביטוי, תמחור את הבגדים שלה בשביל לטפל בך
כדי שעדיין תנשום ואולי תחייך. זו אמא שלך. יש שם אחד שבגיל 70, עם עצמות שבורות ולב שבור, עם חור כליה ואת הבית בשבילך, זה אבא שלך, לא חבר שלך, לצערי בדור שלנו גם לא אח שלך. אבא שלך כן. שאת זה לא נשכח. את זה שנבין לפני שהם מזדקנים או אנחנו נזדקן. אני לא מבקש הרבה. דניאל, אהוב שלי, אמרתי לך בחוץ, יש לי שיעור של שעה. אני אתן את השיעור שלי בחצי שעה הזו. אבל עם מסר אחד וברור לכל הקהל שישב כאן, אם היו פה אחד, שניים, או כמוכם עשרות ויותר. המסר הוא חד וברור. ואני מתכוון לכל מה שאמרתי, אפילו אם מישהו נפגע, או מישהו באמת נפגע ממה שאמרתי, מקווה שפגעתי חזק ובול. כי זו הייתה המטרה. שניצא מכאן עם ידיעה אחת ברורה, שיש זוג אחד בחיים, שמוכן לעשות הכל כדי שיהיה לנו חיים טובים ויפים. ואם אנחנו סובלים, הוא מוכן לסבול במקומנו, והוא סובל יותר מאיתנו בשבילנו. זה זוג הורים. שלא נפספס אותם. חלקכם הרוב כאן, אני מקווה ומאמין שההורים שלכם עדיין בחיים. אין גרנטי שמחר הם יקומו לחיים. הרבה בתקופה כזו כמו שלנו, במיוחד עם הלחץ הנפשי, הפיזי, הכלכלי, אחרי החיסונים, הרבה בבוקר לא מתעוררים. הרבה אנשים יוצאים מהבית ולא חוזרים. אני לא צריך, עבדו חמים צדיק, אני לא צריך לספר לכם כאן, בחור יצא לדרך ולא חזר. החודש הזה למניין הגויים שהיה חודש מרץ, זה היה החודש עם הכמות הגדולה ביותר של הרוגים בתאונות דרכים. הקטל בכבישים הוא קטל מטורף. עומד על מאות הרוגים בשנה. אבל אף אחד לא מספר לכם שיש עשרות אלפים פצועים ממנו בכל שנה. ואתם יודעים שאני פוגש את משפחות הפצועים בקטל הדרכים. בדרך כלל, אם זה אדם מבוגר, סיכוי קלוש ששם נמצאים הילדים. אבל אם זה ילד פצוע, ההורים את המיטה שלו והחדר שלו לא עוזבים. החברים לאט לאט נעלמים, מתרחקים, עסוקים החברים. אבל יש זוג שלא משנה במה הוא עסוק. אתה הכי מעסיק אותו עכשיו, זה אבא ואמא. אל תוותרו עליהם. אם הם חיים, רוצו אליהם. אם הם עדיין כאן, בעודם חיים, לכו חבקו אותם. לכו נשקו אותם. תנסו רק לשמח אותם. תפסיקו לצער אותם. כי תראו מה קורה בעולם. התוואים התהפכו. התוואים השתנו. איך אמר לי אדם חילוני גמור? אמר לי, אני שלב לפני אתאיסט. יודע שיש אלוהים. אבל חוץ משאני יודע שיש אלוהים, לא מאמין באף אחד וכלום. אמרתי לו, מה אתה רוצה להגיד? אמר לי שהעולם השתגע. השתגענו. הוא אומר, אני מאמין בו ומחכה לדבר אחד שיעשה. שמה? שפשוט תשרוף את הכדור הזה. כי הכדור הזה כבר גמור. הרגנו פה, שרפנו פה, קטלנו פה, דרסנו פה. לכלכנו פה אחד את השני. אפילו החילוני הכי גמור בעולם יודע שאנחנו כבר במצב של ייאוש ואין תקווה. במצב של נראה כאילו חס ושלום שאין כבר דרך חזרה לימים בהם ההורים שלנו לפני כיפה וזקן היו בני אדם. תאמינו לי, גם בדור הזה, בעיקר בדור הזה זה חסר, לפני כיפה וזקן בני אדם. היום יש הרבה כיפה, הרבה זקן, הרבה רבנים, הרבה דרשנים, הרבה צדיקים. לצערי, אבל אין הרבה אנשים. אנשים שכחנו להיות. ישרים שכחנו להיות. רחמנים שכחנו להיות. הכל נהיינו. שומרים, מניחים, לא רואים, לא מסתכלים, הפסקנו לשמוע
הפסקנו גם לאכול. אבל לאכול פה אחד את השני לא הפסקנו. בודקים שזה בדץ מה אוכלים. אבל לא בודקים שמהפה מה מוצאים. אנשים מותר לאכול בדורנו. אבל בשר לא. בשר אדם כן. בשר בדץ לא. הוא מחמיר. הוא כבר לא אוכל בשר. אבל אין בשר אחד של בן אדם שהוא ישיר חי הולך. על כולם הוא לכלך. זה צדיק. זה דתי. עם דתיים וצדיקים כאלה, הגענו לסדום והמורה של דורנו 2024. לגועל נפש שיש פה מלא והכל. אבל לא אנשים יותר. קהל קדוש. קהל יקר. הלוואי ובחצי שעה הזו שפה עמדתי מולכם. הלוואי שמטרה אחת השגתי יותר מהכל. שנהיה אנושיים. נהיה אנשים טובים. שפשוט נחזור להיות אנשים. בני אדם פשוטים. שנכבד אחד את השני. שנאהב אחד את השני. שנפסיק להרוס אחד לשני ואחד את השני. שפשוט נהיה אנשים טובים. שנכבד את ההורים. שנעשה כבוד למי שמלך הכבוד ביקש. שנעשה להם כבוד, ולא בכדי. לא סתם ביקש. כי אם לא הם, לא היינו אנחנו. כי אם לא הגידול שלהם, ההכוונה שלהם, הרחמים עלינו שלהם, העזרה שלהם, התמיכה שלהם, לא היינו כאן אנחנו. לא גדלנו בבית יתומים. ואם לא גדלנו בבית יתומים, אף פעם אל תזרקו אותם בלעדיכם להישאר יתומים ממכם. בטח לא לבית אבות שזה בית יתומים של דורנו. ובטח לא לפיליפינית, אוקראינית או איזה גויה, שתקע אותם בזמן שאנחנו חוגגים, טסים ונהנים. ועל ההורים שלנו שומרים מחזרים גויים. תכבדו אותם. תעריכו אותם. תשמרו עליהם. אל תשכחו שרק הם שמרו, ורק הם, בזמנים הכי קשים, ישמרו עלינו. אל תשכחו את זה. לקדוש ברוך הוא אין הרבה שותפים. שניים חיים. הם שלושה שותפים. הקדוש ברוך הוא, אבא ואמא שלך, שלי, של כולנו. אני לא מבקש הרבה. תרחמו על ההורים שלכם שהם חיים. תעזרו להם. תפנקו אותם, תקנו להם, תזמינו אותם, תערכו אותם, תקלו עליהם, תחדשו להם. את כל זה פי מאה ממה שתעשו אי פעם, ופי מיליון ממה שחושבים אתם לעשות, הם בעל הענה לנסו לנו. תזכרו את זה. תזכרו את זה. יום אחד הם לא יהיו. אנחנו נצטער על כל שנייה שלא היינו שם בשבילהם. ואם עדיין זה לא מאוחר בשבילכם כאן, פשוט רוצו אליהם. חבקו, תנשקו, ואם פגעתם, תתנצלו ותבטיחו שמהיום זה רק הם ואיתם. כי בשבילהם אתם הכי הכי בעולם. תזכרו את זה. אני מקווה שהמסר שלי עבר פה באופן חד וברור. אני שמח שלא הייתי צריך את כל 40-50 דקות שעה, וב-35 דקות האלה זה הספיק לי. אני מקווה שגם לכם, דניאל. אני רוצה להגיד לך בשמי, בשם המשפחה, בשם כל אלה שצופים בשיעור הזה בבית, אני רוצה להודות לך שהזמנת אותי, שהיית חלק מהתמיכה בצוות צילום שהגיע איתי, בהוצאות של הצילום ושל העריכה שזה עובר, להגיד לך תודה שהיית חלק מהארגון וחלק ממני כמו תמיד. אף פעם לא נשארת ריק כשראית אותי. אף פעם לא השארת אותי ריק כשראית אותי. תמיד דאגת והיית שם בשבילי, בשביל הארגון הקדוש הזה. ואני מודה לך, דניאל, ומברך אותך ברכת אח לאח, שכל משפחת דודוב וכל אהוביך ואוהביך תזכו לשמחה וששון ועיקר אמן. והשיעור הזה כולו מוקדש למשפחה היקרה והאהובה. שתדעו ימים טובים יותר. ימים שמחים יותר, שנזכה לראות בגואל צדק, שיבוא לגאול אותנו מהגועל נפש שיש היום בחוץ,
שיגל אותנו במהרה בימינו, ויקים לתחייה את כל אוהבינו ואהובינו, בתוכם את גיא בן מדלן, יקים הקדוש ברוך הוא בתחיית המתים, בקרוב ממש, לחיים טובים ולשלום, לעולם שכולו טוב ואין בו יותר רע, לעולם שכולו שמחה וססון, ועיקר אמן ואמן. קהל קדוש, אני מודה לכם ששמעתם אותי, שהקשבתם לי, וראיתי פה אנשים עם דמעות בעיניים, שוודאי לי שחדרו הדברים ללב, ושזה חודר ללב, זה מוציא דמעות מהעיניים. והדמעות האלה טובות, שאולי נבכה עכשיו, במקום שנבכה אחרי שהם לא יהיו כאן ונבין שזה מאוחר, כי טבע רע באדם, מעריכים רק כשמאבדים. בואו נעריך לפני שנאבד. מי ייתן וכל חיילינו וחטופינו יחזרו הביתה לשלום. והקדוש ברוך הוא ינצח לנו את המלחמה הזו. וינצח לנו את כל אויבינו. ואת כל שונאינו ישים מתחת להריסות ובאדמה. ובעזרת השם יתברך, נזכה לגאולה במהרה אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר הצעה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך ריבה להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.